הצינה בגינה. כתבה ריקי זקן. ירדה הצינה אל הגינה, יפה ועדינה. ספסלים לחים מגשם, ספסלים בודדים מביטים על הדשא, אשר טיפות גשם מנצנצות בחדוותו הירוקה. ספסלים שותקים בגינה ריקה. ירדה הצינה אל הגינה ומעט החשיכה את הספסלים, והעננים למעלה גדולים, הסתתרו הכלבים וחתולים. כי הגשם בגינה, כי ירדה הצינה, בטיפותיה מנגינה. סיימה הנמלה את המלה, נחלה החרוצה במחילה. חילזון וצב שרים לה, מנעימים את זמנה. כי ירדה הצינה אל הגינה. את הקרוסלה מסובבת רק רוח, ומן העץ נושרים מצטרובל וגם תפוח. וילד מביט וחושב לעצמו, מתי תבוא שמש לחמם את חותמו? טיפות גשם מכות על חלון, ברק ורעם לא נותנים לישון. טיפות גשם מסתירות את הגינה. וילד מזמין את כולם לחגוג את העונה.